ניגשנו להקליט את התפילה הזאת בתוך בית הכנסת הגדול בתל אביב, ויחד עם חיילים, מתוך תחושה של שליחות קודם כל, ומתוך תחושה עמוקה של מעורבות של הצבא בתוך העם. החיבור הזה גם למלחמת יום הכיפורים, וגם לכל מה שעם ישראל עבר. אכן היה חשוב לי מאוד להיכנס לבית הכנסת, להקליט את התפילה הזו בתוך בית הכנסת, עם חיילי צה"ל, וזה גרם לי להתרגשות מאוד מאוד גדולה. Unetaneh Tokef kedushat hayom ki hu nora ve'ayom uvot inase malchutecha v'kol v'chesed kisecha v'teshev אמת כי אתה הוא דיין ומוכיח ויודע ועד וסותב וחותם וסופר ומונה ותזכור כל הנשכחות ותפתח את ספר הזיכרונות ומאל תמיד כל אדם בו ובשופר גדול יתקע וכל דממה דקה יישמע משול כחרס הנשבע כחציר יבש וחצי יתנובב וחצר לובב ופעמר קלה
Hallelujah.